משפחת הבנאי ממשיכה להנפיק עוד ועוד זמרים, והפעם זה אלישע בנאי, הבן של יובל והנכד של יוסי. ביום רביעי הקרוב הוא ישיק את אלבום הבכורה שלו במועדון הברבי בתל אביב. רפי ברבירו פגש אותו בחדר החזרות. זה לא פשוט לאלישע בנאי לקדם את מופע הבכורה, והתקשורת פוקדים את החזרות ולרוב מתעניינים יותר ביחוס המשפחתי. ספגתי הרבה רוק והרבה אומנות, וזה מה שהכי קרוב אליי, וזה מה שהכי כיף לי. זה מה שאני עושה. כל הלילה לא נחמית רוצץ. למרות שהמובן מאליו היה שבבכורה התארח האבא יובל, אלישע כנראה ילד של אימא. אמרנו נלך על הארדקור, וכך נתאים שלי. שיר אחד שאנחנו הולכים לשיר זה שיר מהאלבום שלה, שנקרא קברט של מירנדה, שנקרא פאם פטל. כסף לאלבום הופסק בעבודה קשה במטבחו של השף יונתן רושפלד. הבוס שעבר, יונתן רושפלד, פרגן, אוהב, שולח הודעות שיוצא קליפים. כן, מקווה שהוא יבוא להופעה, נראה לי שהוא יבוא. בינתיים, אלישע לא חושב על שיתוף פעולה משפחתי, הוא מעדיף להתרכז במוזיקה שלו. כל גוף תקשורתי התייחס לזה בכל צורה אפשרית, כי הוא רוצה להתייחס לזה כדי למצוא איזה פאנץ' בשביל הכותרת. אותי אישית זה לא מפריע לי, זה פשוט לא מעניין אותי, כי אני מתעסק בשלי. מה נותר לנו לאחל? שימשיך את המורשת ויראה לנו שהדיסטורשן לא נופל רחוק מן העץ.